המשנה ביבמות דף קוף חופה לפעמוד א', אומרת המשנה, נפל המים, אם אחד נפל למים בין שיש להם סוף בין שאין להם סוף, אשתו אסורה. אמר רבי מאיר, מעשה באחד שנפל לבור הגדול, ועלה לאחר שלושה ימים, אמר רבי יוסי, מעשה בסומה, אז אפילו מים שאין להם סוף, בגלל זה אשתו אסורה. אפילו מים שיש להם סוף, כי אולי בתוך המים, ועוד רגע יצא. אמר רבי יוסי, מעשה בסומה שירד לטבול במערה וירד מושכו אחריו, זה שהלך איתו, ושאו כדי שתצא נפשם ויסוי את נשותיהם, כלומר המלווה שלו גם, ויסוי את נשותיהם, ושום מעשה באסיה, באחד ששישלו לים ולא עלתה בידם אל הרגלו, אמרו חכמים, מן הרכובה למעלה תנסה, מן הרכובה למטה לא תנסה. אומרת אמרה תנו רבנן, נפל למים בין שיש להם סוף, בין שאין להם סוף, אשתו אסורה, דברי רבי מאיר, כלומר כאן חושים שהוא נשאר במים. החכמים אומרים, מים שיש להם סוף אשתו מותרת ושאין להם סוף אשתו אסורה. היחידה ממים שיש להם סוף, אמר אביי, כל שעומד ורואה מארבע רוחותיו. אם הוא רואה את כל הכיוונים, אז אין סיכוי, אם הוא היה יוצא, הייתי רואה. ההוא גברא דתבא באגמא דסמקי. אנסה בר רב שילא לדביתו, אמר לרב לשמואל, תא נשמתי, ננדה אותו. מה לא נשלח לי בריש, נשאל אותו למה. שלחו למים שאין להם סוף אשתו אסורה ומתרת, שלח לו אשתו אסורה. שאלו אותו ואגמא דסמקי מים שיש להם סוף או מים שאין להם סוף, שלח לו מים שאין להם סוף. אז שאלו אותו אם ככה אמר מה הייתה מעבד אחי, מיתה טעינה, טעיתי בהלכה. נסבה כמה דקבו וקיימה, כיוון שהם סוף סוף עומדים, כמים שיש להם סוף דמי, ולא היא. כמה דאי כגלי, כיוון שיש גלים, אימור גלי השפלו, אולי גלים סחבו אותו למקום רחוק שאנחנו לא רואים את הצד השני של המים, וקרל, אז ממילא, ולכן התארתי אותו. לכן זה אסור באמת. קרא שמואל לידי רב, לא יונה לצדיק כל אבן, קרא רב לידי שמואל שואה ברוב יועץ, על ידי שמתייעצים. בכל אופן, אז מה שיוצא, שכל מה שמים שאין להם סוף, הגמרא מסבירה שהסיבה היא שיש חשש שהמים סחפו אותו למקום רחוק, ומשם הוא חי, ושמענו סיפורים כאלו, גם בדורנו. תניא אמר רבי מעשה בשני בני אדם מחמרין מחמורים בירדן ונכנף אחד מהם למחילה של דגים ושקעה חמה ולא ראה פתחה של מחילה ושאר חברו כדי שתצא נפשו הוא בא והודיע בתוך ביתו למחר זרחה חמה והכיר פתחה של מחילה הוא בא ומצא הספד גדול בתוך ביתו אמר רבי כמה גדולים דברי חכמים שאמרו מים שיש להם סוף אשתו מותרת שאין להם סוף אשתו אסורה שאלת הגמרא, אם אתה חושש למחילה של דגים, יחי מים שיש להם סוף, נמי לחוש למחילה של דגים, במים שיש, אומרת, מה, מים שיש להם סוף, מחילה של דגים לא שכיחה. זה אומר, זה לא הרבה מים. מים שאני רואה את הצד השני. עכשיו מעניין, בגלל שבמים שגם שאין להם סוף, מים שיש להם סוף, הרי בלילה, אני לא, האם מים שיש להם סוף, אני הרי בלילה, יכול להיות שהוא נסחף לצד השני, בחוף בצד השני, והוא יצא החוצה. מה? אין למה הוא ברח כאילו איך הוא נעלם אמר רב אשי עד אמרו רבנן מים שאין להם סוף אשתו אסורה נמי לבין יש דאלמה אבל צומר רבנן אם הוא תלמיד חכם לא אידסה לי כי מה יוצא קל היית לי ולא היא לא שני יש דאלמה ולא שני צומר רבנן דיעב הדין לכתחילה לא כלומר רואים פה דרך אגב שאם בדיעבד יתירו אז זה מותר כמו שראינו בגמרא קודם שיתירו אז הוא טעה הוא לא ביטל את היתר שלו תניא אמר רבן גמליאל פעם אחת הייתי מלך בספינה וראיתי ספינה אחת שנשברה והייתי מצטער על תלמיד חכם שבא ומנו רבי עקיבא כשעליתי ביבשה בא וישב ודן לפניי בהלכה אמרתי לו בני מי יהיה לך? אמר לי דף של ספינה נסדמן לי וכל גל גל וגל שבא עליי נענתי לו ראשי מכאן אמרו חכמים לומדים מפה סתם במקרה הזה מהסיפור הזה אם יבואו רשעים על אדם ינענע לו ראשו אמרתי באותה שעה כמה גדולים דברי חכמים שאמרו מים שיש להם סוף מותרת שמים שאין להם סוף אסורה תניא אמר רבי עקיבא פעם אחת הייתי מהלך בספינה וראיתי ספינה אחת שמתערפת בים והייתי מצטער על תלמיד חכם שבא אמרנו רבי מאיר כשעליתי למדינת קפודקיה בא וישב ודן לפניי בהלכה אמרתי לו בני מי יהיה לך איך יכול להיות שציית חי אמר לי גל תרדני לחברו וחברו לחברו עד שהקיאני ליבשה אמרתי באותה שעה כמה גדולים דברי חכמים שאמרו מים שיש להם סוף אשתו מותרת מים שאין להם סוף אשתו אסורה בגלל שיכול להיות שהגלים העבירו אותו מגל לגל עד שהוא יצא החוצה מהמים תנו רבנן נפל לגובה הריות אין מעידים עליו שהוא מת. אולי הראיות לא היו רבים, אז הם לא אכלו אותו. לחפורה מלאה נחשים והקרבים מעידים עליו. רבי יהודה בן בטרה אומר, אף לחפורה מלאה נחשים והקרבים אין מעידים עליו. חיישין אנשם החבר הוא. אולי הוא ידע לעשות להם, היו חובר חבר יודע לעשות כישופים. ותנקם, אגב, יצצה מאז כלי. ברגע שהוא נופל עוד לפני שיספיק לעשות את הכישופים, כבר הם יזיקו אותו.
תנו רבנן, נפל לתוך כבשן האש, מעידים עליו. ליורה מלאה יין ושמן, מעידים עליו. משום רב אחא אמרו של שמן מעידים עליו, פני שהוא מעביר. של יין אין מעידים עליו, פני שהוא מחבא. אז איזשהו נופל פנימה ומחבא. אמרו לו, תחילתו מחבא וסופו מעביר. אמר רבי מאיר מעשה באחד שנפל לבור הגדול, תניא אמרו לו לרבי מאיר אין מזכירים מעשה ניסים. מהי מעשה ניסים? אילי, אם עד לא אחי ולא שתי, שלושה ימים. וזה לא, דבר ראשון, אני לא מבין מה קושי, למה הוא לא שטר, הוא יוכל לשתות את המים של הבור. בכל אופן, והכתיב שלושה ימים לא לאכול, וצומו עליי ואל תאכלו אל תשתו שלושת ימים. אלא דלא נעים. אמר רבי יוחנן, שבועה שלו ישן שלושה ימים, מלכים אותו וישן לאלתר. ורבי מאיר מה אתה, מה? אמר רב כאן, הכיפין על גבי כיפין אהבו. יש שם הכיפות והוא לא יכל לישון. ורבנן דשישה אהבו והוא כן יכל לישון. הפוך, רבי מאיר אומר, הוא יכל לישון. לישון, יש שם מה לישן. ורבנן דשישה אהבו, זה היה שישה, והוא לא יכל לישן. ורבי מאיר אי אפשר דלא מסרח ונעים פורטר, יכול לישן שם על איזה פינה ולהירדם. תנו רבנן מעשה ביתו של נחוני החופר שכין שנפלה לבור הגדול ובאו והודיעו לו רב חנינא בן דוסא. בשעה הראשונה אמר להם שלום, זה בסדר. שנייה אמר להם שלום, שלישית אמר להם עלתה. אמר לה ביתי מי אלך, אמרה לו זכר של רחלים נזדמן לי וזקן מניגו. אמרו לו נביא אתה? אמר להם לא נביא אנוכי ולא בן נביא אנוכי, אלא דבר שהצדיק מתעסק בו יתקשל בו זרעו. אמר רבי אבאו אף על פי כן מת בנו בצמא. שנאמר סביביו נסערה מאוד, מלמד שהקדוש ברוך הוא מדקדק מסביביו כחוט השערה. רב חנינא אמר מאחה אין נערת יסוד קדושים רבה ונורא על כל סביביו. לכאורה, אז אם ככה אולי זה היה מקודם, מה שאני שמעתי הסבר זה ש... אז אולי גם כשהבת נפלה, מי אמר ש... אותו צדיק, אז איך נכשל בו זרו? כי כיוון שהוא היה חופר בורות, לא יכול להיות שהיא תיכשל בנפילת בורות. אבל בעניין הזה של צמא, זה לא קשור למעשה בדיוק שלו, אז לכן כן שייך. אברהם אבינו הגיע להציל, הוא הגיע עם זכר של רחלים, עם איל. אומרת המשנה, אפילו שמע מן הנשים אומרות מת איש פלוני דיו. רבי יהודה אומר, אפילו שמע מן התינוקות אומרים הרינו הולכים לספוד ולקבור את איש פלוני, בין שהוא מתכוון ובין שאינו מתכוון. רבי יהודה אומר, בישראל אף פי שהוא מתכוון, ובגוי, אם היה מתכוון אין עדותו עדות. אומרת אמרה, מה הם אומרים? התינוקות אומרים אנחנו הולכים לספוד, אולי הם לא הולכים. דילמה לא אז לי, אמר רבי יהודה אמר שמואל דקאמרי, הרינו באים מלספוד ולקבור את איש פלוני. אומרת אמרה, ודילמה קמצא בעלמא שחיב לו והסיקו לי על שמי, אולי מת להם איזה נמלה, והם עשו לו לוויה כמו מנהג הילדים. אמרת דקאמרי, כן וכן רבנן אבו אתם, כן כן ספדן אבו אתם, הם מתארים את כל הלוויה. מה? קמצא איזה חגב, כן, זה חיה קטנה, לא משנה. העיקר מת להם משהו. חגב באמת כתוב בפרשת שבת שהוא מספיד, התינוק בוכה עליו ומספיד אותו. בגוי אם היה מתכוון אין עדותו עדות. אמר עבדו אמר שמואל לשנוי שנתכוון להתיר, אבל נתכוון להעיד עדותו עדות. איך היא הדין? אמר רבי יוסף, בא לבית דין ואמר יש פלוני מת עשיו את אשתו, זה נתכוון להתיר, זהו לא נאמן. מת סתם, אם הוא בא להעיד, זהו נתכוון לעדות. התמנה ממר ריש לקיש לשנוי שנתכוון להתיר, אבל נתכוון להעיד עדותו עדות. אמר רבי יוחנן, לא כך היה מעשה באושעי ברבי שהתירם עם 85 זקנים. אמר להם, לא שנו שנתכוון להתיר, נתכוון להעיד עדותו עדות, ולא הודו לו חכמים. כלומר, שאנחנו רואים שלא הודים, אפילו בנתכוון להעיד. אלא מתניתין לקטן ובגוי, אם היה מסיח מתכוון עדותו עדות, איך היא משכחת לו? במסיח לפיתום, או שמועיל רק במסיח לפיתום. כי ההוא דעה וכאמר, ואז אילמן איקה בי חיווי, מן איקה בי חיווי, שחיב חיווי. מי שמע שייך למשפחה, הוא מת, ואנסה ברב יוסף לדוויתו, אבל אם הוא מגיע לבית דין, אז בוודאי שהוא מתכוון להעיד. וזה לא טוב. ההוא דעה וכאמר, ואז אילווי ללפרשה זריזה דעה ופומבדיתא דשחיב. היה פרש זריז בפומבדיתא והוא מת, ואנסה ברב יוסף, ואיתי מרב לדוויתו. ההוא דעה וכאמר, ואז אילמן איקה בי חסה, טבע חסה, חסה טבע. אמר רב נחמן, האלוהים, אכלו כבר אלה חסה, הדגים אכלו את חסה. מדיבורי דרב נחמן, אז לדוויתו דחסה ונסבה. היא הבינה שהכוונה שמותר. ולא אמרו לה ולא מידי, אמר רבה שישמע מנעד, אמרו רבנן מים שאין להם סוף שאתה אסורה, אני מילה לך תחילה, אבל היא נסיב, לא מפקינן למיני. היא כדאמרי, אנסבה רב נחמן לדוויתו. אמר חסה גברה בהו, איתי, ואם איסא דמיסא לי קלה איתלמית. והגמרא אומרת בה אבל שזה לא נכון, ולא היא, לא שני גבר רבא, לא שני לאו גבר רבא, דעבדין לכתחילה לא. ההוא גוידא וכאמר לי, לישראל כתול אספסטה ושדי לחיוי בשבתה. תכתול, תכתוף צמחים, תבואה, שחת, כאילו אספסטה, ותיתן לחיות שלי בשבת, והיא לא קטלין לך כדי קטלין אלה פה לא ניבר ישראל.
אני ארוג אותך כמו שהרגתי את אותו בן ישראל, דאמרי לי, בא שלי כדי ערב השבת, ולא בא שלי וקטילתי. אני היה אחד כבר שלא רצה, ואני הרגתי אותו. שם דוויתו, אשתו של אותו אחד, ואתה אלה כמי דה רבה יהיה, האם יש פה יותר שהוא מעיד שהוא הרג, שהיית את לת הרגלי. שלוש רגלים הלך, אם השאיר את השאלה הזאת בבית המדרש, ואמר לרבה דברה, ואזי לקמי דרב יוסף דחריף סכיני. רב יוסף, הוא, יש לו סכין חריפה, הוא יכול למצוא ראיה. רב יוסף היה בקי. אז לקמי פשט מאה מסניטו. מסניטה, זה ברייטה. נוכרי שהיה מוכר פירות בשוק, ואמר, פירות הללו של אורליים, האם הוא נאמן, הם משובחים, או של הזקיים, שהם מעצים שמורים. אז רשי פה אומר, שזה מדובר פה על שמיטה, והוא בא, כאילו, השאלה אם הוא נאמן בשביל לאסור, אז פה דנים פה הראשונים, איך יכול להיות, מה זה נקרא שמור, אז מפה מוכיחים חלק מהראשונים שיש איסור שמור אפילו ביבול נוכרי, ואין כאן המקום לפרט. של נטע רוואי הוא לא אמר כלום, לא נתכוון אלא להשביח את מכחו, כלומר, גוי אפילו לחומרה הוא לא נאמן. אז כל שכן, כשמדובר פה, בלהקל ולהתיר אישה. הבידון שציידן אמר, מעשה בישראל וגוי שהלכו בדרך, הוא בא גוי ואמר, חבל יהודי שהיה עמי בדרך שמת בדרך הקוברתיו, והסיעו אשתו. שהוא מעשה בקולר של בני אדם שהיו מהלכים לאנטוכיה, הוא בא נוכרי אחד, ואמר חבל לקולר של בני אדם שמתו וקברתים, והסיעו את נשותיהם. ושהוא מעשה ב-60 בני אדם שהיו מהלכים לקרקום ביתר, הוא בא גוי ואמר, חבל 60 בני אדם שהיו מהלכים בדרך ביתר, שמתו וקברתים, והסיעו את נשותיהם. צריך להגיד קברתים או מספיק? מספיק, די.